חלק 2, פורצים הבית של עידו. עידו לא עונה. אנחנו צריכים לחזור הביתה, הוא אמר שהוא יבוא בקרוב, אבל לא נראה לי שאנחנו עומדים לראות אותו הסרטון. כן, אבל אולי נעשה לו הפתעה. אני מבין. הנה עידו. לברוח, סכין! טוב, אני יותר, ביי. אנחנו ברוחים לעידו. הבנתי, תראו אותו. תראו את ליבירת. טוב, הלב שלנו על 200. רון! מה? הוא לא שם. טוב, אני אומר לכם, עוד רגע הוא שם. כן, אני אעזור לו. תקשיבו, אנחנו מתחבאים ככה, זה אנחנו עכשיו.